הופה הופה, יופי יופי יופי. יש אך דג, יש אך דג, יש אך דג, יש אך דג, יש אך בינית. זה בינית, זה בינית. יפה עדי, כל הכבוד. לאט, כאילו, יופי יופי, לאט, כל הכבוד. כל הכבוד לאט, תחת את הדג ראשון שלה, זאת בינית. היא תיקח לך לשם, חכי, תכף היא תגיע. הנה היא באה, לאט. לאט, לאט, הכל בסדר. יפה, חכי, חכי קצת, תני לה רגע, חכי, תני לה לשחק טיפה. לאט, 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 תביא אותך, יופי. בוא, בינית יפה, גדולה. כן, זה מזל של מתחילה. תביא אותך. מבוק, איזה דג גדול תפס. זה בינית. ג'י קטן של 3 גרם. כן, זה ארוכת ראש. בינית קטנה, וזאת בינית קטנה לשחרור. מה? הנה. יש לך. וואו. נדג שלישי של עדי. כל הכבוד לעדי.